אני שמחה מאוד להיות פה עם קהל כל כך מעניין, ואנחנו נדבר עכשיו באמת על הקשר בין נשים, שלום וביטחון, בהקשר של החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האום. אז השאלות הקשות האלה, האם צריך בכלל לשלב נשים, האם נשים צריכות להשתתף בדיונים על שלום וביטחון? למה זה חשוב? מה יש לנשים להציע? יש להם בכלל משהו קול אחר, דעה אחרת, זווית אחרת, שיכולים לתרום לדיונים? אני מניחה שאתם נגעתם בזה בבוקר בדיונים בקבוצות. אלה שאלות לא פשוטות, התשובות אליהן לא תמיד חד משמעיות, לא ברורות מאלן לכולם. מה שחשוב לי מאוד שתצאו עם זה היום, שתדעו שהשאלות האלה כבר נשאלו. זה לא דיון תיאורטי, זה לא באוויר. השאלות נשאלו והתשובות ניתנו בצורה חד משמעית על ידי הגוף הכי חשוב של האום שקשור לשלום וביטחון, מועצת הביטחון של האום. והוחלט חד משמעית, כן, חובה לשלב נשים בכל דיון על שלום וביטחון, חובה להכניס נקודת מבט מגדרית לכל מדיניות, לכל הסכם, לכל דיון שקשור לנושאים האלה. כלומר, חשוב לדעת שזה לא איזה סלוגן באיזה כנס, זה לא איזה הזיה פמיניסטית, אלא יש קביעה מפורשת שיש לה תוקף במשפט הבינלאומי, ושהיא נכנסה גם למשפט הישראלי. כלומר, גם מבחינה חוקית בחוק הישראלי מדובר על הדבר הזה. יש לנו כלי שאפשר להשתמש בו וצריך להשתמש בו, עד כמה מיישמים ועד כמה משתמשים אנחנו נדבר גם על זה. ובאמת אני רוצה בזמן הקצר שיש להגיד כמה דברים על ההחלטה, הרקע שלה, הרציונלים שלה, לא יותר מדי כי אני מבינה שאתם כבר קצת דנתם בזה היום. מה נעשה בעולם ובישראל כדי ליישם אותה ואיפה אנחנו נמצאים היום? אז קודם כל ההחלטה היא משנת 2000 ולא במקרה היא משנת 2000, זה הגיע אחרי עשור מדמם של מלחמות מאוד קשות, איומות ונוראות, במדינות הבלקן, ברואנדה, דברים מאוד קשים שהרבה מאוד קורבנות היו במלחמות האלה, ואחד הדברים שעלו בצורה ברורה במלחמות האלה זה אלימות שמופנית ספציפית כנגד נשים, הרבה מאוד אלימות מינית כנגד נשים ונערות, כחלק שיטתי של המלחמה. כלומר, אונס שיטתי של נשים שהוא חלק שיטתי של המלחמה, משהו מתוכנן ומאורגן, סוג של כלי נשק במלחמה. כלומר, כדי להתמודד עם האויב, אני אאנוס את האנשים של האויב. הדברים האלה קרו לאורך ההיסטוריה, הם קרו גם בעבר, אבל אנחנו פתאום ראינו עליית מדרגה בשנות ה-90, גם במימדים של זה, גם בשיטתיות הנוראית של זה, ראינו את העלייה. ונפל איזה הסימון שבעצם חוויה של נשים בזמן של סכסוך אלים, היא חוויה שונה משל גברים, וצריך לתת לזה את הדעת, צריך להתייחס. הנראות של זה בתקשורת? אני לא יודעת מה, פעם לא הייתה תקשורת, אם זה קרה. נכון, נכון. אבל אנחנו יודעות את זה. נכון. זה מה שעכשיו אמרתי, זאת לא תופעה חדשה, אבל פתאום הייתה עלייה מאוד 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 גדולה, שוב, לא רק במספר המקרים, אלא בעובדה שזה היה חלק מתוכנן של המלחמה. אגב, גם היום בסוריה, אסד שהוא רוצה להניש את האופוזיציה, הוא שולח כוחות להנוס את האנשים של האופוזיציה. כלומר, זה באמת כלי במלחמה. נכון. ועל הרקע הזה צמחה ההכרה במועצת הביטחון של האום בשני דברים. שתי הנחות שאני רוצה קצת להתעכב עליהן. ההנחה הראשונה היא, נשים מושפעות בצורה מאוד מאוד גדולה ממצבי סכסוך, אבל בעוד שהן בין הנפגעיות העיקריות של מצבי סכסוך, והן גם נפגעות בצורה מיוחדת בגלל שהן נשים, זאת אומרת, זה ספציפית בגלל שהן נשים, הן נפגעות בצורה מיוחדת, למרות זאת, נשים בכלל לא שולבו בשום מסע ומתן לסיום סכסוך, בשום תהליך שקשור בשלום. לא פייר, לא הוגן. זאת אומרת, קודם כל, מהבחינה הכי בסיסית של צדק, לא פייר, שמי שהכי נפגע ממצב מסוים, לא יכול להשתתף בקביעת המדיניות שאמורה לסיים את המצב הזה. וההנחה השנייה היא שכאשר נשים כן שותפו בהליכי מסע ומתן, התרומה שלהן הייתה מאוד משמעותית. זה מגביר את הסיכוי לבאמת להגיע להסכם כאשר נשים משתתפות. אני רוצה על שתי ההנחות האלה טיפה להתעכב, כי צריך קצת להסביר את הדברים האלה, זה לא תמיד מובן מאליו. ונתחיל מההנחה שנשים מושפעות אחרת מסכסוכים אלימים. ברור שכל מצב של מלחמה משפיע על כולם באותו אזור. גברים, נשים, ילדים, זה ברור. אבל כמו שאמרתי, נשים בצורה מיוחדת נפגעות בגלל שהן נשים.
והדרך הכי טובה להמחיש את זה, זה פשוט לתת דוגמאות. יש המון דוגמאות מהארץ ומהעולם, אני פה אוספת רק כמה בולטות, אבל יש עוד המון, וזה גם דוגמאות מכל מיני מישורים שונים. אז הדוגמה הראשונה זה כבר עלה, אלימות שהיא מכוונת ספציפית כלפי נשים תוך כדי הלחימה, כולל אלימות מינית, באמת כחלק מהמלחמה. דבר אחד. דבר אחר במישור אחר, כאשר יש מצב של סכסוך ומתח ומתח ביטחוני וכל הסטרס של כולם עולה, יותר אלימות גם בבית, יותר אלימות במשפחה שמופנית כלפי נשים. ושוב, זה לא השערה, זה מוכח במחקרים. מחקר אחד, למשל, שבדק את השנים של האינטיפאדה השנייה, הראה בבירור עלייה במספר התיקים של אלימות במשפחה באותה תקופה, יחסית לתקופה שלפני. יותר מזה, כשיש יותר כלי נשק שמסתובבים במרחב האזרחי, מילואימניקים, מאבטחים וכולי, יותר עם כלי נשק בגלל המצב הביטחוני, יכול להיות שיש כאלה שזה מגביר אצלם את תחושת הביטחון, אבל עבור הרבה מאוד נשים זה משהו שדווקא פוגע בביטחון, משום שיש יותר מקרים של שימוש בנשק כלפי נשים. אנחנו רואים פשוט עלייה ברצח של נשים בתוך המשפחה, כי יש כלי נשק זמין. למי שמתעניין, אני מפנה לקואליציה שנקראת האקדח על שולחן המטבח, שפרסמו הרבה מאוד דוחות מעניינים בנושא הזה. דוגמה אחרת, היום גם אצלנו, גם במקומות אחרים, הרבה פעמים כשמדברים על מלחמה, מדברים על העורף. העורף, היום עם כלי הנשק הטכנולוגיים שקיימים היום וכולי וכל מיני דברים אחרים, העורף הפך להיות שחקן מאוד מרכזי במצב של לחימה. ואנחנו רואים את זה, אני חושבת, היום לצערנו פה בדרום. עדיין, בהרבה חברות, בהרבה משפחות, העורף זה נשים. מי שצריך לדאוג לילדים, לקשישים, לא רק לרוץ איתם בלילה למקלט, אלא גם אחרי שנגמרים הטילים, יש את ההשלכות, צריך טיפול פסיכולוגי לילד, יש בעיות בלימודים, כל הדברים האלה בדרך כלל, עדיין, מי שמכילות וסופגות את הדברים האלה, הן נשים בהרבה מאוד מקומות, אצלנו במקומות אחרים. כן? נניח שהייתה התקפה טילים, ועכשיו יש רגיעה, וזה כבר נגמר, אז כבר אין את המקלטים והאזעקות. אבל ההשלכות של הטראומה כמובן נשארות, בדרך כלל מי שצריכות לטפל ולהתמודד בזה, הן יותר אנשים. דיברתי על שהייה במקלטים. חוויה של שהייה במקלט בלילה כשרצים עם הפיג'מה, שונה אם אני גבר או אם אני אישה. זה שונה. גם אם אין בפועל הטרדה מינית, המודעות לאפשרות של זה, החשש מזה, יוצרים חוויה שונה. גם על זה יש כתיבה. אם אני אעבור לדוגמה אחרת, מצב כלכלי. כשיש מצב ביטחוני רעוע, משפיע, יש מיתון במשק, אבטלה, פחות תיירים, עסקים נסגרים וכולי, משפיע על כולם. אבל שוב, גם מוכח ונחקר, נשים מושפעות עוד יותר. המצב הכלכלי שלהן מידרדר עוד יותר. למה? כי יש יותר נשים עניות מגברים עניים בחברה. נשים יותר הולכות לקצבאות ולמערכת הרווחה. נשים מרוויחות פחות. יש יותר נשים מובטלות. יש יותר נשים שהן בראש משפחות חד-הוריות, שהן אלה שצריכות לבד לפרנס ילדים. והנה, יש מיתון, הן מושפעות יותר. אז המצב הכלכלי גם הוא. דוגמה אחרת. תחשבו על המשמעות של לעמוד במחסום או לעבור גבול. חוויה שונה אם אני גבר או אם אני אישה. אוקיי? זה משפיע על חופש התנועה של כולם. זה לא נעים לאף אחד להיות בסיטואציה הזאת במחסום, אבל אם אני אישה, אני גם אספוג את ההערות, המבטים, אולי הטרדות מיניות, כל מיני דברים כאלה. ולזה יש עוד השלכות. יש למשל מחקר שהראה בגדר ההפרדה. יש משפחות שלא רוצות שהבת תעבור במחסום רק בגלל שעומדים שם חיילים. זאת אומרת, בגלל האפשרות שאולי יקרה משהו לא צנוע, מונעים מהבת פשוט לעבור, אז היא לא הולכת לבית ספר, אז פחות אפשרויות של תעסוקה, עבודה, לימודים, השכלה, מפגשים חברתיים. שוב, גם הגבר וגם האישה מושפעים פה, אבל על האישה יש השפעה אחרת. ודוגמה האחרונה שאני אביא מאוד עדכנית, מדוחות על נשים בעזה היום. אז בעזה מצב הומניטרי מאוד קשה, סגר, הגבלות על תנועה וכולי, משפיע על כולם. יש הרבה מאוד מחקרים ממש מהשנה האחרונה שמראים איך זה משפיע אחרת על נשים, איך הן משלמות מחירים גם כלכליים וגם חברתיים. אין לי זמן לעבור על זה, אז אני אתן רק דוגמה אחת. יש הרבה יותר אבטלה, גם נשים מאוד משכילות לא מוצאות היום עבודה. המשרות המעטות שיש ניתנות לגברים,
גברים שבעבר היו באים לעבוד בישראל, עכשיו לא יכולים, אז הם מחפשים את העבודה בתוך עזה, ואז נותנים להם את המשרות. לנשים יש פחות עבודה. ויש עוד הרבה מאוד דוגמאות שאני פשוט לא אכנס לזה, אבל מה שחשוב להגיד לגבי כולם. אז אם אנחנו ניקח, וזה עכשיו נכון לגבי כל הדוגמאות שנתתי, השילוב של מצב של סכסוך אלים, ביחד עם תפיסות חברתיות לגבי נשים, המקום שלהם בחברה, התפקיד שלהם בחברה ובמשפחה, ההתנהגות המינית הראויה שלהם, הצניעות במרכאות שלהם וכו'. הדברים האלה ביחד מובילים לכך שהחוויה של אישה בזמן סכסוך שונה מחוויה של גבר. והכירה בשנת 2000 מועצת הביטחון בכך שאי אפשר לקבוע מדיניות שקשורה לסכסוך בלי להתייחס גם לחוויות האלה. ומי יספרו לנו על החוויות האלה אם לא נשים? ההנחה השנייה שעמדה בבסיס של החלטה 1325 היא שכאשר נשים כן יושבות לסביב שולחן הדיונים, יש להם תרומה, הן מצליחות לקדם את זה קדימה ולהביא לשלום. וזה לא סתם איזו השערה, אלא שוב, גם פה זה מוכח. אני יכולה להפנות למחקר אחד מאוד מאוד מקיף משנת 2015, מחקר שהאום עשה ביחס להרבה מדינות בעולם, ב-40 או 50 השנים האחרונות, בדקו את כל הסכמי השלום שהיו בכל העולם, וראו חד משמעית, בכל מקום שבו שותפו נשים, היה סיכוי הרבה יותר גבוה, א', להגיע להסכם, ב', להגיע להסכם שהוא נשאר לאורך זמן, שהוא יציב. בנוסף, תרומה גדולה של נשים בבנייה ושיקום של חברות אחרי ההרס של המלחמה. עכשיו, אגב, גם בישראל, לא תמיד, אפרופו תקשורת, לא תמיד יודעים, לא תמיד שמים על זה דגש, הייתה לנשים תרומה לארגוני נשים, גם בהגעה להסכמי השלום עם מצרים וירדן, גם תנועת ארבע אמהות, היציאה מלבנון, בפירוש לנשים הייתה תרומה לדבר הזה. עכשיו, נשאלת שאלה, למה? זאת אומרת, למה נשים תורמות יותר? במה הן עושות את זה? איך הן עושות את זה? אז יש כאלה שהתשובה מאוד ברורה להם, יש כאלה שהרבה יותר אמביוולנטיים, אני אביא רק חלק מהטיעונים. יש כאלה שטוענים שבגלל שנשים הן במרכאות יותר מחוברות לחיים, יותר אין אלה שמטפלות בבית, במשפחה, ביום יום, בדברים האלה הקטנים של היום יום, אבל שהם הכי חשובים, כל המטלות השוטפות, בגלל הדבר הזה, הן יותר מבינות את הצורך בפשרה ובגמישות, ושדברים הם לא שחור לבן. הן יותר יכולות לראות כל מיני פרטים קטנים שלפעמים דווקא הם מאוד משפיעים. יש הטוענים שלנשים יש פשוט אינטליגנציה רגשית יותר מפותחת, במקום ישר להפציץ, הן מוצאות דרכים אחרות לגישור ולפישור. יש מסוג אחר טענה שאומרת, נשים מביאות חיים, אנחנו מביאות חיים לעולם, אז אנחנו גם דואגות לשמור על החיים האלה. לנו מאוד מאוד חשוב שהילדים האלה שהבאנו לעולם גם יישארו בחיים. באופן עקרוני, נשים נתפסות כפחות אלימות, פחות תוקפניות, ככאלה שיש בהן משהו שהוא יותר מכיל, יותר הרמוני, יותר פייסני, פחות לעומתי, פחות מתנגש מאשר גברים, ולכן יש להן יותר פוטנציאל לקרב לכיוון של פיוס מאשר לכיוון של מלחמה. אני לא חושבת שיש תשובה ברורה פה. העמדה האישית שלי היא לא לגמרי חד משמעית פה. למה נשים כן מצליחות יותר מגברים? אני מכירה גם הרבה נשים תוקפניות, אלימות וססות אלי קרב. יחד עם זאת, המסר הזה שלנשים יש פוטנציאל להביא שלום, הוא מסר שעובר מאוד חזק. אם ניתן את הדוגמה של תנועת נשים עושות שלום, אני חושבת שהן הצליחו להגיע לקהלים מאוד מאוד גדולים מכל קצוות הקשת הפוליטית, כאלה שאין להם שום קשר לאקטיביזם ולפמיניזם וכולי. משום שמשהו במסר הזה הוא חזק מאוד. נשים עושות שלום, אומרות, צריך להביא להסכם, הן לא לגמרי אומרות מה צריך בדיוק להיות בהסכם, פה יש מקום להרבה דעות פוליטיות, אבל הן כן אומרות חד משמעית, נשים יודעות לעשות שלום, שלבו אותנו, ואז אנחנו נוכל להגיע למטרה הזאת. כן. רק בשביל לדעת למסגר את זה נכון, הטענות האלה של למה אנשים, למה כאשר נשים משתתפות בהסכמי שלום, כאשר הן משולבות בהסכמי שלום זה תופס יותר, רק בשביל להבין, זה מחקר של האום אמרת ב-2015. המחקר של האום הביא את העובדות. הוא הביא את העובדות שמראות, בדקו פשוט הסכם אחרי הסכם אחרי הסכם, אני יכולה לשלוח לינק למחקר הזה, ופשוט זה הוכיח באחוזים... אני לא זוכרת את זה בעל פה, זה רשום, כן, בפער גדול, בפער גדול, בצורה משמעותית. מה עם הטענה שאפשר להגיד שבמקרים שבהם נשים שולבו בתהליך השלום, זה היה מדינות שהן יותר מתקדמות?
אבל דווקא הדוגמאות, אני לא יודעת איך מוגדרת מדינה מתקדמת, אבל הדוגמאות הן ממקומות כמו ליבריה, קולומביה, הפיליפינים, צפון אירלנד. זאת אומרת, יש מגוון די גדול במדינות שבהן אתה רואה את זה. זה לאו דווקא מדינות, זה לא שוודיה ונורווגיה שאין שם בכלל מלחמה, זה מדינות דווקא יותר, עם הרבה מאוד בעיות וגם עם מסורת פטריארכלית. אז... כן. הצורך של האום בהכנסת נשים, רק מסיבה של הן יכולות לתרום לשלום, ולא בגלל שהן אמורות להיות מיוצגות בחצי, כחצי מהחברה. גם זה חלק מההחלטה. לא, בהתחלה, זה קצת מציק לי. רק בגלל שהן יותר עדינות ויותר יכולות... לא, זה לא, לא. זה לא רק זה, זה חלק מהעניין, זה לא רק זה. חד משמעית מדובר גם על הנושא של ייצוג שווה. כן. דיברת על נשים שהיו מעורבות, הכוונה נשים בשני הצדדים, או שגם אם רק בצד אחד היו נשים? את מדברת פה על ישראל? לא, אני מדברת על כן, אני חושבת שדוגמה למשל מצפון אירלנד, ממש הראתה בהגעה להסכם יום שישי הטוב, שסיים סכסוך מאוד ארוך וקשה, השתתפו נשים ממש מכל החלקים, מכל הקצוות. זה ממש היה רב... השאלה היא אם יש נשים רק בצד אחד של הסכם, האם יש לזה השפעה בכלל? אני לא יודעת אם יש מקרה שהיה רק בצד אחד נשים, לא ידוע לי. אפשר לבדוק את זה. אפשר לבדוק את זה. בוא נמשיך. אז נחזור. שנת 2000. ההחלטה הזאת מגיעה. חשוב שנייה להגיד מי הגוף, מועצת הביטחון של האום, גוף מאוד גברי, גוף לא ממש פמיניסטי. יש לאום גופים שעוסקים ספציפית בנשים, כמו סידו, יש הרבה גופים של האום שהתפקיד שלהם זה קידום, זכויות נשים, שוויון, העצמה וכו'. יש משמעות רבה בעיניי לכך שדווקא הגוף הזה שעוסק בביטחון, גוף גברי, גוף שזאת ההחלטה הראשונה שלו שעוסקת בנשים, הוא זה שמוציא את ההחלטה הזאת, משום שיש פה אמירה חשובה. לתת ייצוג לנשים בנושאים האלה, יעזור כמובן לקדם נשים, זה מאוד חשוב וכולי, אבל זה לא העניין. יש פה מפתח להגיע לשלום בעולם. כלומר, יתרום לא רק לנשים, יתרום לכולם, לחברה בכללותה, אם אנחנו נשלב נשים. זאת אמירה מאוד דרמטית של ההחלטה. ודבר אחרון לגבי ההחלטה, לפני שאני אגיד מה נעשה כדי ליישם אותה, וזה חשוב לציין. זה לא שאנשי מועצת הביטחון התעוררו יום אחד והחליטו ליזום החלטה כזו, זה היה מאמץ של הרבה ארגוני נשים מכל העולם לאורך שנים רבות. הם אלה שאספו את הנתונים, כתבו את המסמכים, הביאו לפתחו של האום, וכמו בכל דבר שנעשה גם אחר כך, עבודה של ארגוני נשים בשטח היא זאת שקידמה כל פעם את כל המהלכים הבאים. אני לא אעבור על העקרונות, שלושת העקרונות המרכזיים בהחלטה, כי אני מבינה שדיברתם על זה, גם ייצוג נשים, גם הגנה על נשים, וגם הנושא של מניעת סכסוכים על ידי הכללת נקודת מבט מגדרית. כן חשוב להגיד שזה לא רק ייצוג נשים, זה ייצוג קבוצות שונות של נשים. הכרה באלמנט המגוון, הכרה בזה שלא כל הנשים אותו דבר, לא לכולן יש כל אחד, אני חושבת שזה מתקשר לתמה של הסמינר הזה כל סוף השבוע. זה לא הומוגני, אישה מהפריפריה ואישה... אם ניקח שנייה את ישראל, אגב, האלמנט נכנס גם לחוק הישראלי, אם אישה כמו ציפי לבני משתתפת באיזשהו צוות, והיא מייצגת את האישה המשכילה, אשכנזיה ממעמד סוציו-אקונומי גבוה, שיש לה הרבה קשרים, זה לא בהכרח משקף עמדות של נשים בישראל שבכלל לא שומעים את הקול שלהם בכלל בזירה הציבורית. אז רק דוגמה. אז גם הדבר הזה נכנס לפה. החשיבות של להכניס כל מיני קולות של נשים, לא כל הנשים אותו דבר, זה דבר מאוד חשוב. ועוד דבר שיש בהחלטה, כמובן, זה להטמיע את נקודת המבט המגדרית בכל עניין של קביעת מדיניות, לחשוב איך זה משפיע על נשים, על צרכים של נשים, על הראייה של נשים וכו'. מה קרה לגבי היישום של ההחלטה? כאשר היא נכנסה לתוקף, זה היה מאוד חגיגי, מאוד מכונן, מאוד חשוב, אבל עם פוטנציאל מאוד גדול שסתם יישאר על הנייר. אם אתם תראו את לשון ההחלטה עצמה, מסמך מאוד יבש, כזה רדום וכו', יכל היה סתם להישאר באיזשהו קלסר. ארגוני נשים, שוב, ברחבי העולם הבינו את הפוטנציאל והתחילו להנגיש אותה, להפיץ אותה. היא תורגמה למעל 100 שפות כדי לתת לגיטימציה לנשים בכל מיני מקומות
לקחת חלק בדיונים האלה. הרבה נשים חושבות, גם בארץ ומהרבה שיחות שהיו לי, לי אין מה להגיד בנושאים האלה, אני לא לחמתי בשדה הקרב, אני לא יודעת, לא נכון. מה שעשו עוד דבר בהרבה מאוד מדינות, כדי באמת להפוך את ההחלטה מסתם נייר למשהו שממש פועלים, תוכניות פעולה. יש תוכניות פעולה במעל 66 מדינות, כולל הרשות הפלסטינית, בארצות הברית זה כבר נכנס אפילו לחקיקה, ליישום החלטה 1325, בכל מיני מובנים, החל מייצוג נשים בכל מוקדי קבלת החלטות, בכל הרמות, לא רק בשלום וביטחון, בכלל בנושאים בעלי חשיבות לאומית, חברתית וכלכלית. הרבה מאוד פעילות למניעת אלימות נגד נשים, מנגנונים לניתוח מגדרי של כל החלטה וכל מדיניות וכל עמדה וכולי, ויש, ורואים אפילו את התוצאות בשטח שבמדינות שעשו את זה, אפשר לראות שינוי. אני רוצה בזמן המאוד קצר שנשאר לדבר על מדינת ישראל. ישראל הצטרפה להחלטה 1325, ואחד הדברים המשמעותיים שכדאי להכיר, בשנת 2005 תוקן חוק שיווי זכויות האישה, ברוח עקרונות 1325, ופה ישראל הפכה להיות הראשונה בעולם שבעצם ישמה את ההחלטה הזאת בחקיקה. ואני רק אקריא מהר, סעיף 6(ג)(1) לחוק שיווי זכויות האישה אומר, שבוועדה ציבורית, בצוות שהממשלה ממנה, יינתן ביטוי הולם בנסיבות העניין לייצוג של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה, לא רק ייצוג נשים. אם יש החלטה שקשורה לקרקעות של הבדואים, ויש בוועדה אישה יהודיה וגבר בדואי, לא מספיק, צריך אישה בדואית, משום שרק היא יודעת מה באמת נקודת המבט שלה. זה פרשנות של רוח החוק. כלומר, אנחנו רוצים ככל האפשר לשמוע קולות שונים של נשים, ולא קול אחיד של נשים. לא, אז מבחינת, עכשיו עוד לפני שאני, אני רק אגיד שבעוד דבר תקדימי, כשמדברים על צוות, ממש אומרים גוף שקשור בעיצוב מדיניות לאומית, כולל נושאי חוץ וביטחון, כולל פתרון סכסוך מדיני ולאומי, כולל ניהול מסע ומתן לשלום. זה דבר מאוד מאוד חדשני בחקיקה הישראלית להתייחס למסע ומתן לשלום, אני לא יודעת אם היום היה עובר כזה חוק, אבל ממש מתייחסים לזה לחקיקה. עכשיו, מה ששאלת זה מאוד טוב, האם זה סתם נשאר בחוק או לא? הייתה פעילות ענפה של ארגוני נשים, אני אציין את עמותת איתך מעקי שפעלה פה הרבה מאוד, את עמותת אישה לאישה מחיפה, כדי באמת שיתחילו ליישם את זה. היו עתירות לבגץ, סדרה של כשבע עתירות לבגץ, שכל פעם שמונתה איזה ועדה ציבורית גדולה, עתרו למה אין פה אישה, או למה אין פה ייצוג של מגוון נשים. עכשיו, התוצאה המצטבר של כל הבגצים האלה היא שבאמת יש יותר ייצוג של נשים, פחות ייצוג מגוון, את זה הזה עדיין מאוד חסר, יש לך אמירות של, יש לך אמירות של שופטים, אבל אין ספק שבשורה התחתונה זה לא מספיק, זה חשוב. טרכטנברג אחת האחרונות, נכון. וזה ממש קריטי. זה קריטי כי זו פריזמה באמת מגדרית פמיניסטית שאומרת שמגוון הקולות חייבים תמיד להישמע. אז כל השיח המודרים זה לחלוטין זה. נכון, זה מאוד חשוב, מאוד רלוונטי, מאוד רלוונטי לעשייה שלכם. ויש איזושהי התקדמות, אבל הוכר שזה לא לגמרי, זה לא שינה משמעותית את המצב בשטח. ואז עוד דבר שעשו, יוזמה של כ-30 ארגוני נשים בשנת 2014, גיבשו תוכנית פעולה ליישום העקרונות של 1325 בישראל, משהו מאוד מקיף ורחב, אני יכולה לשלוח לינק, אין פה זמן לדבר על זה. ועוד הישג היה שבדצמבר 2014 הממשלה אימצה את זה, בהחלטת ממשלה לאמת את זה, שזה גם היה מאוד יפה. למרבה הצער, מאז 2014 זה עדיין לא ממש מיושמים אלמנטים מזה. יש כמה, זה לא יושם בצורה שהממשלה אמרה, עכשיו יש חוק שאומר כך וכך וכך ברוח מה שכתוב בהחלטה. אבל כן אמר, צריך להקים צוות ברשות, מנהלת הרשות לקידום מעמד האישה, שיבדוק את הייצוג של נשים בכל הוועדות, שיבדוק את מעט חשיבה מגדרית וכולי. וחלקים מזה קרו, אבל זה לא קרה בצורה כוללת, מקיפה וקוהרנטית, כמו שרצו כל ארגוני הנשים, כך שזה ככה עדיין פה משהו מאוד חסר. והדבר האחרון אולי שנגיד, וחשוב לי גם להגיד שבתוכנית הפעולה דבר מעניין היה, כשדובר על ביטחון,
נתנו הגדרה מאוד רחבה של מה זה ביטחון. ביטחון לא רק במובן הצבאי הצר של טילים ומנהרות וכיפת ברזל, אלא ביטחון תעסוקתי, ביטחון כלכלי, ביטחון ללכת ברחוב בלילה לבד. דברים שמאוד מאוד חשובים לנשים, שאליהם גם צריך להתייחס כשמדברים על ביטחון. השלב הבא זה יהיה המשפט האחרון, ועושים את זה גם מדרשת אדם שותפה בפרויקטים האלה, להשפיע על שינוי השיח הציבורי. פנינו לממשלה, פנינו לבגץ, פנינו לכל מיני מקומות, אבל עדיין צריך לשנות את השיח הציבורי. עדיין לא מכירים כל כך את הדברים האלה, אני חושבת. החלטה משנת 2000 עדיין לא מספיק מוכר. עדיין הרבה נשים בישראל לא חושבות שיש להן מה לתרום בכלל לשיח הזה. כדי לשנות את זה, חשובה מאוד התקשורת. חשוב מאוד. בכל דיווח שקשור לשלום וביטחון, כמה נשים מיוצגות, האם בכלל מיוצגות נשים, באיזה תפקיד, בתפקיד הקורבן, בתפקיד האם השכולה או בתפקיד הפרשנית והמומחית, איזה נשים, נשים מאיזה קבוצה באוכלוסייה יותר מיוצגות, ודבר אחרון, כשמדברים על ביטחון, על איזה הגדרה של ביטחון אנחנו מדברים, רק ביטחון במובן המיליטריסטי ביותר, או ביטחון הרבה הרבה יותר רחב שלוקח בחשבון את הצרכים של נשים. אני צריכה לסיים כאן, אבל אם יהיו שאלות, אז כמובן אתם מוזמנים. תודה רבה.